דום המקורי היה חוויית המולטיפלייר הראשונה בחיי. אני וכמה חברים היינו מחברים את המחשבים שלנו עם כבל רשת ועושים באטל רויאל פרטי משלנו. ומדובר פה בשנים שהאינטרנט אפילו לא הגיע לארץ. משחקי דום וסדרת הבת שלהם, הטירה הנאצית, הם למעשה חלוצי ז'אנר ה-FPS ונמנים בין המשחקים המשפיעים ביותר בתולדות הגיימינג. אחרי שנים של ציפייה ואכזבה ממשחקי המשך בינוניים כמו דום 3 ודום 64, 2016 הביאה איתה הפתעה מרעננת. משחק דום חדש ששומר את הקסם המקורי של הסדרה ומביא אותה בהצלחה לעידן המודרני. דום 2016 היה משחק מהיר, אינטנסיבי, אכזרי ומפוצץ אדרנלין. והנה אנחנו כבר ב-2020 וסוף סוף הגיע משחק ההמשך המצופה, דום איטרנל. אז איך הוא משתווה לקודמו? בואו נתחיל. בואו נגיד את זה ככה, דום איטרנל גורם לדום לראות כמו משחק רגוע וחביב. מהרגע שמתחיל המשחק ואנחנו נכנסים לחליפתו של דום גיא, אנחנו תמיד בתנועה, מרגישים כמו האיש החזק בעולם וגם כמו האיש הפגיע ביותר. האקשן בדום איטרנל הוא נון-סטופ, ואני מתכוון לזה. אין מצב להתקמפר ולצלוף אויבים מרחוק. לא משנה איפה נתחבא, המפלצות ימצאו דרכן אלינו במהרה. וברגע שיגיעו, נדע במקום אפילו לרגע, משמעותה מוות בטוח. לכן, אנחנו תמיד בתנועה. תמיד מזגזגים בין אויב לאויב. מוצאים את המסור החשמלי הנאמן שלנו לניסור השד הקרוב ביותר בשביל תחמושת. מחליפים נשק, קופצים לאוויר, עושים דש וקפיצה כפולה ויורים לו רימון לתוך הפה. מתקרבים עליו עם דש אווירי נוסף. מבצעים עליו פיניש אכזרי, אוספים ממנו בריאות, וכל זה כשאנחנו עדיין באוויר. ואין לנו זמן להקל את הטירוף, כי איכשהו כבר נגמרה לנו התחמושת ועושים דרכנו במהירות לאויב הבא. הקומבט בדום דורש מאיתנו לזכור את נקודת החולשה של כל אויב ואויב. לכל אחד מהנשקים שלנו יש יתרון על אחד מסוגי השדים שבדרכנו, ואף יכולת לנטרל את נשקיהם המסוכנים ביותר. לכן תדרשו להתרגל להחליף נשקים מספר פעמים בכל קרב נתון. מפלצת שספגה כמות נזק מסוימת תתחיל להבהב ותיכנס למצב מוחלש, בו נוכל לבצע פיניש מוב מגניב, אקסטרה זוועתי והרבה פעמים קום. לתת לנו כמה דקות להסדרת הנשימה בין לבין הקרבות המטורפים, דום איטרנל מספק לנו תמריצים רבים לחקור ביסודיות את כל אחד מהעולמות האפהפיים אליהם נגיע. סריקת כל פינה ופינה בעולמות המרשימים בדום תוביל למקומות סודיים רבים. ואלו יאפשרו לנו פתיחת פונקציות חדשות ושדרוגים לנשקים שלנו, חיזוק ופיתוח יכולות החליפה שלנו, מציאת שיט קודינג כמו IDDQD המיתולוגי שנותנים לשחק במשחק במצב God Mode, או הקמת אוסף רובוט פופ חמודות של האויבים המזוויעים. נוכל אפילו למצוא תקליטים של מוזיקות ממשחקי איד ישנים ולשמוע אותם בספינה שלנו. מי שמעדיף להתמקד אך ורק בניפוץ גולגלות, יוכל לסיים את המשחק עם היכולות הבסיסיות בלבד, אבל יפספס הרבה מהכיף החבוי במסכים השונים. למעריצי האקספלוריישן שבינינו, יש הרבה מה לאהוב. תחשבו מטרויד פריים, רק על סטרואידים. בין אם מדובר בעיצוב המסכים המעולה, אנימציית האויבים המצוינת או הרפרנסים מעוררי הנוסטלגיה המופיעים בכל רגע במשחק, הגרפיקה בדום איטרנל היא תענוג אמיתי. והמשחק שמר על 60 פריימים בשנייה גם על הפלייסטיישן 4 הישן שלו. חוץ מפעם אחת שהמשחק קרס לי באמצע קרב מטורף בזמן שידור חי, אבל החוויה הקלעית כל כך חיובית שאני אסלח לו על זה. הנוסטלגיה לא מככבת רק בפן הגרפי. גם הסאונד אפקטים באיטרנל מוגזמים ואגרסיביים בקטע נפלא, ושלחו אותי כל פעם אחורה בזמן לתקופות יפות עם דום 2 ודיוק נוקם 3D המטורפים. ואיך הסאונדטרק? מה אני אגיד לכם? המוזיקה באיטרנל היא אולי החוזקה הגדולה ביותר במשחק מבחינתי. הטרקים הדינמיים משתנים לפי הסיטואציה בה אנחנו נמצאים וגורמים לנו להישאב לאקשן לא פחות מהקרבות עצמם. אין לי מילים, באמת, סאונדטרק במשחק הזה פשוט מכל טוב.
מתבקש, איטרנל מגיע גם עם מצב מולטיפלייר משלו. מצב המולטיפלייר מעניין. בשונה מהדאט מאץ' בדום 2016, בדום איטרנל יש לנו מולטיפלייר אסימטרי. שני שדים נגד סלייר כמובן. מדובר במשחקונים קצרים, ששניים נגד אחד. כל משחקון מורכב מ3 סיבובים, ואחרי כל סיבוב כולם מקבלים אפשרות לבחור חיזוק מסוים. בין אם זה להיות מהירים, מד בריאות גבוה יותר או תחמושת. יש טוטוריאל מסודר וקליל שמסביר על כל שד והיכולות שלו ואיך כדאי לשחק איתו. לדום סלייר אין טוטוריאל, כלומר יש לו, הוא נקרא קמפיין. אז אם אתם מתכוונים לבחור בסלייר, כדאי שתגיעו מוכנים. כי לשדים האלה יש יכולות לא רעות בכלל, והרי אתם משחקים מול אדם, לא מול אינטליגנציה מלאכותית. בשביל לשחק תצטרכו קודם כל להירשם לבתסדה.net. ברגע שעשיתם את זה, בין אם אתם משחקים בקמפיין או במולטיפלייר, אתם מתחילים לצבור ניסיון ופריטים קוסמטיים לדמויות שונות שלכם במצב האונליין של המשחק. לסיכום, דום איטרנל הוא שדרוג משמעותי ביותר לקודמו המדהים מ-2016. הוא חדשני, הוא נוסטלגי, הוא אכזרי באקסטרים, והוא גם קורע מצחוק. אז אם גם אתם דום גיא פן בנשמה, המשחק הזה הוא חובה. זו הייתה ביקורת גיימי לדום איטרנל. אם אהבתם תעשו לייק וכמובן תירשמו לערוץ. זה היה בסרטון הבא חברים.